אם גם זה עולה בתוך, את יושבת עם חברים, ופתאום עולה שאלה לקנות, לזכור, לקנות להשקעה, זה נושא שהוא נורא מעניין, ואנשים לא מבינים בו מספיק. נכון, והנתונים הם מאוד מבלבלים. כן. טוב, דיברנו קודם, הזכרנו בקצרה את הטלגראס, ואמרנו שתכף נדבר על זה, אז חדש באוניברסיטה העברית, קורס לגידול קנאביס. היית נרשם? בוא, זאת, אני לא מבין בזה הרבה, אבל ממה שקצת ככה הסתכלתי בשנים האחרונות, זה ממש מדע. זה ממש מדע. זה לגמרי מדע. ממש מדע, נכון? טוב, אז איתנו שניים, דוקטור נירית ברנשטיין, שהיא חוקרת בכירה במכון הוולקני ופיזיולוגית של צמח הקנאביס, ואיתנו גם גולן ביטון, שאתה מנכ"ל חברת UNV, נכון? ואתם מייצרים מוצרים שונים לצריכת קנאביס. מייצר ולפתח מוצרים שונים. רפואי. אז נירית, בואי נתחיל איתך. מה זה הקורס הזה? מה לומדים בו? וכמה עטים עליו ודופקים על הדלתות כל מי שרוצה להירשם? הרבה מאוד עטים מהדלתות ומנסים להירשם. האוניברסיטה הגבילה, היו מאות שניסו להירשם ושביקשו. האוניברסיטה הגבילה את זה ל-50 סטודנטים. 50 בלבד? 50 ברי מזל מתוך מאות. כן, זה קורס שהוא ניתן במסגרת הפקולטה לחקלאות של האוניברסיטה העברית. ואנחנו לומדים בו כל מה שאפשרי ללמוד על התחום של הקנאביס, שזה תחום רחב וענק. זה לא רק הגידול, לצמח הזה יש לו מאות חומרים פעילים שמשפיעים רפואית. רובם אנחנו לא יודעים עדיין מה הם תורמים ואיך. אנחנו לא יודעים אפילו איך לגדל אותו בצורה שהוא ייתן לנו את הגידול הייטק שאנחנו צריכים כדי לספק את זה בסוף לתעשייה בצורה מושכלת. אגב, אבל זה התאמת הפקולטה לחקלאות, זאת אומרת, כי ההתמקדות היא בגידול, לא בפן הבריאותי והטיפול וכל מה שאת אומרת, השימושים השונים שיכולים להיות. הקורס היה מאוד מאוד אינטרדיסציפלינרי, הוא בעצם חשף, כי התחום הזה, כדי לדעת איך לעסוק איתו, צריך להבין ולהכיר בו תחומים מאוד רבים. החל מהכימיה והביוכימיה של החומרים, שיש מאות, קלה בקצת להבין את ההיסטוריה, ושהוא שימש כבר מעל 20,000 שנה לרפואה ולהנאה ולתעשייה. קלה בדברים של אספקטים של רגולציה. הכי מעניין מי גילה אותו, זאת אומרת, מי הראשון שלקח את הצמח הזה, כל כך הרבה צמחים בחוץ, ואמר, אוקיי, בוא, זה צריך לעשן את זה, זה צריך לעשות מזה שמן, וזה יש לו סגולות כאלה, והוא עושה ככה. זה שאלה מדהימה, חלק מהאתנובוטניקה, אנחנו רואים ההיסטוריה של השימוש של צמחי מרפא, מראה כבר ש10,000 שנה לפני הספירה כבר היה שימוש בזה לרפואה, החל במזרח, קצת באזור שלנו, גם בהודו, גם בסין. אז איך זה הפך להיות סם בגזרה של הסמים, ורק עכשיו בשנים האחרונות יש מודעות יותר גדולה, זה חברות התרופות בעצם שבאמת החביאו את זה בארון ולא רצו שנדע מזה? האמת היא שישראל פורצת דרך בתחום, כי בשנת 1961 נחתמה אמנה בינלאומית יחידנית, שרוב המדינות המתפתחות והמפותחות חתומים עליה, ביניהם כמובן גם ישראל, והיא החריגה לחלוטין את השימוש בזה, לא לגדל, לא למכור, לא לייצר, לא לייבא, לא לייצא, אלא אם כן תהיה רגולציה ותקינה במדינה. ישראל שלנו פה אנחנו פורצי דרך, וזה שביוני 2016 עברה מתווה בממשלה, בפיתוח של היחידה לקנאביס רפואי, משרד הבריאות עם הממשלה, ועברה הצבעה בממשלה על כך שיש מתווה איך לעשות את זה. ופתאום זה פרץ לנו את הדרך למחקר. ועם הראשוניות בחדשנות, ולמשל במכון וולקני של משרד החקלאות, יצרנו ביחד, בשיתוף פעולה מאוד הדוק עם משרד הבריאות, הקמנו מרכז לקנאביס רפואי, ללאום ארצי. אז מה צריך לקבל ציון טוב בקורס? מה צריך? צריך לדעת הכל. הקורס הזה היה קורס מאוד מאוד מורכב, מביוכימיה ורגולציה ושימוש ורפואה, ואיך זה משפיע, והמערכת האנדוקנבינואידית בגוף, שהיא מושפעת, וכמובן מה שמאוד חשוב זה להעביר שהכמות ידע מאוד קטנה, ואחד הדברים שהיה צריך לראות זה איך לגדל את הצמח הזה כדי שהוא ייתן לנו מה שאנחנו צריכים לרפואה. טוב, אז בוא נצרף את גולן לשיחה. אנחנו חושבים רק על האישון וזה, אבל יש גולן, יש המון המון מוצרים מעבר, אנחנו יודעים, מעשנים את זה ויש שמנים, אבל יש המון, אני ראיתי בעולם, המון מוצרים שעושים מהצמח הזה בעצם. אז כמו שחברתי אמרה פה, באמת חשוב מאוד לדעת איך לגדל את הצמח הזה, כדי שהוא יהיה אדיר, זאת אומרת שיבוא באמת החומר למפעל או למעבדת הפיתוח באותה צורה. אז מה הדברים הכי חדשניים שלכם יש? אנחנו בעצם נייצר ונגדל גם כן זנים אחרים שנוכל להביא מחול, ולייצר בעצם דברים שבמדינת ישראל עדיין אנחנו פורצי דרך בסיפור הזה. אם זה מבחינת שמן, במיצוי שונה, זאת אומרת, ישנם סוגי מיצויים שונים, אם זה ב-CO2, אם זה באתנול, לייצר קרמים ומשחות בעצם, שבישראל אנחנו יכולים היום לבדוק את זה, מה שבמקום... אני רק רוצה לשאול על החוקיות של זה, זאת אומרת, עדיין הקנאביס הוא לא לגמרי, אין לגליזציה באמת של זה, זאת אומרת, יש הקלות, אין כנסות, אבל עדיין במדינה אנחנו עדיין לא במקום הזה. אנחנו מדברים אך ורק על הרפואי. מדיקליזציה. אוקיי, לא מדברים על הציבור החברה. לא מדברים בכלל על לגליזציה,
וגם אני אומרת, היום בארץ מותר... כשאתה אומר על המוצרים שלך, הם מיועדים לשוק של המדיקל, כאילו... ברור, זאת אומרת... אז בוא נראה איזה מוצר... אנחנו קודם כל נגיד שמה שיש פה זה לא באמת. זה בכאילו. זה בכאילו. שלא יגידו שהצוות פה מסתול. אז מה... בטח לא מהסיבות האלה. כן. אצלנו בחברה בעצם אנחנו עובדים על ארבעה פיתוחים, שהכל כמובן תחת משרד הבריאות ובפיקוחו של משרד הבריאות. משרד הבריאות בסוף נותן לנו את האישור גם לניסויים הקליניים וגם כן לפיתוחים עצמם שאנחנו נעשה אותם. אנחנו, זה בעצם חלק מהצורות הנגשה שנוכל בעצם למכור, וזה בסוף יעמוד בבתי המרקחת. אם זה מבחינת קרם, ש... קרם עם קנאביס? קרם עם קנאביס רפואי, שזה בעצם לבעיות אור ובעיות בעצם שתופעות שמאוד מאוד קשה להשיג אותן בקרמים אחרים. מה עוד שיש לך פה בזה? השמן כמובן, הכל בצורת הנגשה כזאת שהיא לא אפשרית לילדים, אבל השמן קנאביס בצורות שונות יוכל להגיע גם כן במיצוי CO2 וגם במיצוי של אתנול. זה בטפטוף מתחת ללשון. כן. לדוגמה. אנחנו נוכל למכור בעצם גם תפרחות. כמו שאתם רואים, ישנם חלק מהקופסאות הן שקופות, כי ישנם זנים שהם רגישים יותר לאור, וישנם קופסאות שהן אטומות לאור. ישנם זנים מיוחדים שכאשר אנחנו ננגיש אותם, ננגיש אותם בקופסאות אטומות לאור. וישנם כמובן נרות, לא יכולתי להביא, ועוד כמה מוצרים שאנחנו מפתחים. תוך כדי, מה שנקרא תוך כדי תנועה, כמובן, במקביל למשרד הבריאות. משרד הבריאות הוא הרגולטור שלנו, היקר, וכמו שחברתי אמרה פה, באמת אנחנו פורצי דרך בסיפור הזה, כי מדינת ישראל ביחס לעולם התחילה כבר לתת קנאביס רפואי לחולים מלפני 10 שנים. זה דבר שלא קרה. כן, זה גם תעשייה כלכלית מאוד גדולה, כי אפשר לעשות מזה ועדיין מגבילים את זה קצת. היום, נכון. פעם היקר היה מגביל כמובן את כמות החולים, מגביל גם כן את המגדלים, וקובע להם גם כן את המחיר. היום זה כבר השתנה במדיקליזציה, זה משתנה כרגע תוך כדי תנועה. זה יעבור לבתי המרקחת, זה יעבור למרשמים, לא לרשימות. אתה אומר, זה הכל בעתיד, אבל זה עוד לא ממש קורה. זה קורה תוך כדי תנועה, זה כמובן חבלי לידה לא קלים, אבל אני רואה את זה מתרחש תוך כדי. אז יפתחו עוד קורסים, זה הזמן לפתוח עוד קורסים מעבר ל-50. תודה רבה. זה רק בריאות. טוב, נטלי, מה נדלקו לך העיניים? את מסתכלת, זה לא אמיתי, זה פייק. זה פלסטיק.